הערב. אז אנחנו נסיים עם מיכל טל, שתקופה מסוימת הם היו חברים, הם היו זוג, הם הכירו בלהקת קרמון ב-68, הם הלכו יחד לקפה תל אביב, והם עלו לבמה בין שאר האומנים הים תיכוניים, ושרו את טומבה ללייקה ביידיש, שזה מאוד מעניין, ואני זוכר שהתקליט הזה, כשגיליתי אותו לפני איזה 30 שנה, וסיפרתי למיכל טל, השמעתי לה את זה בטלפון, היא לא האמינה, היא שמעה בטלפון ולא האמינה שזה היא, כי זה כל כך מפתיע, והיא באה אליי הביתה עם אח שלה, אני זוכר, זה לא יאומן, פשוט, זה פשוט באמת לא יאומן, שמישהו הקליט דבר כזה, וזה יצא לשוק, טומבה ללייקה ביידיש, מיכל טל ומייק ברנט. אלי לפיד, תודה רבה. תודה, עידן. כן, כן, וכך זה נמשך ונמשך, טומבה ללייקה ביידיש, מה יש? מותר לשדר שירים בכל השפות, גם ביידיש מותר, זה בסדר.